שלום לכם צופים וצופות יקרים, פה איתכם מתן מדי ואנחנו בעוד פרק חדש, גרג בלוקס, פרק 4. אתמול צילמתי האמת וזה לא הצליח, היום מקווה שאני כן אצליח וזה כן יצלם לי. אז פתיח ומתחילים חבר'ה, מתחילים. כן, כמו שאני רוצה להגיד לכם, תודה שחזרתי מהפתיח, אז רוצה להגיד לכם שאת זה בניתי בספיד מושן, זה בטח. אתם עכשיו תראו. בעיקרון עשיתי את זה בשביל המשימה הזאתי, מוב פארם, להרוג סקלטון אחד וזומבי. ודבר שני, מה שצילמתי וזה לא צולם, עשינו את למי סמאש, לא, כן, המר מ... לא, זה מסתום, סליחה, מזה. נגטים עשינו את זה. והמר מאיירון עשינו כמובן, וזהו. אגב, מי שלא יודע, עשינו את זה. עכשיו צריך להשיג משהו וזה וויץ' ווטר. בשביל להשיג וויץ' ווטר אני חושב שצריכים אגב, עכשיו מתחיל להיות לילה, זה טוב. וויץ' ווטר הנה וויץ' בקט ווטר. זה פשוט צריך לעשות סטון ברל וזה סטון ברל, איך אני מסטון כמובן. אגב, אני יכול להשיג הרבה סטון. לא מביא לי פה בסוף, כי אני יכול לעשות ככה פשוט, למלות את זה, למלות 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 למלות. אנחנו משיגים זה, ככה אנחנו משיגים גם, אנחנו צריכים גם דרט ואת זה כמו שאמרתי. אז בזמן הזה בינתיים נשיג, אנחנו צריכים כאילו שלוש ושלוש, מלא סטון, מלא סטון, צריכים לדעת לעשות איך להשיג סטון. ורציתי לבדוק אם אנחנו עושים את המשימה, איזה משימה? זאת תהיה, אנחנו אמורים להשיג איכשהו לבה, את זה מפה אנחנו נשיג עם לבה אולי, נאמין שכן. אז בשביל זה, גם בשביל המשימה היא, הופה, הנה. אוקיי, אני צריך גם להרוג סקלטון אחד, נכון?
זומבי אחד הרגתי וסקל אותו אחד. בוא נאכל. בוא אליי. וואו וואו, כמה מובים, כמה מובים. וואו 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 וואו, עוד שני נפלתי. וואו וואו. וואו, לא, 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 לא. בבקשה לא. לא. לא, למים, למים. לא מאמין. אה, לפחות זה נשמע לי הדברים. יופי. חשבתי שאני הולך לזה. עכשיו, לאבד בכל. אבל איפה הסקלטון? רגע, אמרו לי F7. אה, אוקיי, יאללה. זה... זה לא עושה ספאון טוב. פה אמורים להיות ספאון של... וואי, מצמינתי שהאחר לא בא אחד. נו, איפה אתה מוביל? בוא נעיף מפה אז אתה... שאלה אם... יותר אור? פה רק. נשאיר. וואו, אני יכול לבוא, יכולים לעשות מספר. טוב, בואו אני... נו, יאללה. אוקיי, הקביש עשה ספאון. הקביש לא עוזר לי, אבל בסדר. אני רוצה לכם פה. אוקיי, סגתי, הרגתי בינתיים רק איזה. טוב, בזמן הזה אני אשיג עוד אבנים. אה, רציתי להגיד שאני רציתי לעשות את זה בשביל כלי. כלי, כלי, כלי. פעם, והשגתי כלי. ארבע, זה יהיה בעתיד אני אצטרך את זה, כמובן. אוקיי, זומבי, לא עוזר לי. זומבי לא עוזר לי. וואי, 550 רק זה. יאללה, איפה אתם? עשו ספאון, מהר. בינתיים בוא ננסה לעשות משהו, מה רציתי לעשות? את זה גם, טרנספור, איירון. וורץ' איירון וורץ'. איפה המפתחות הזה? איירון וורץ'. אוי, מה, זה לי קטן. אני לא צריך סומבי, אני צריך סקלטון. הנה, בוא אליי. בוא אליי סקלטון. לא, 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 אני לא מאמין. לא מאמין. לא מאמין שאשכרה נפלתי. עוד פעם. עד שהיה לי סקלטון. צריך מלא סטון בלי קשר. עשו עוד צינון. עד שיהיה לי סקלטון. אוקיי, יוצא לי די הרבה סטון. טוב שיהיה פה גם. יש לי שתי סטון, כן? הנה סקלטון. צריך להביא אותו אליי. או שלא יפיל אותי, לא! אה, זה ארוך הולך להיות. זה הולך להיות ארוך. או! שרדתי. מי המאמין? צריך אוכל, אוכל. אוכל. בואו ניתן לי לשבור עצים. אולי נשיג אוכל גם, אני לא יודע. עוד אוכל. צריך גם לעשות ככה מאשר לשבור את כל העץ. אבל גם כשאני שובר את כל העץ. אם משהו מי שלא מבין, יש לי עוד מלא איזה ספלינגים. בוא נרביץ לי מהיד. רק שהסקלטון תבוא אליי. צריך רק להרוג את הסקלטון. לא, הופה! לא, אל תיפול. לא מאמין.
לא, נפל, לא. די, די, זה התעללות. באמת שזה התעללות. אומייגאד, זה לא טוב. אני צריך שהוא יבוא להזכיר אותו. לא, הפילו אותו. צריך שהיא תיפול. אני צריך שתיפול. טיפלי. צריך סקלטון. אני צריך שיהיה פה ספאון של סקלטון. נו, איפה אתה סקלטון? סקלטוני, סקלטוני. טוב, אני אחזור לכם כשאני זה. ירוק סקלטון. אוקיי, הרגתי סקלטון. יש תורים. היי, את זה רציתי לעשות. ותרשום, נעשה שתי משימות האלה וזהו. זה פשוט יהיה ארוך מדי הפרק הזה. מור. מור. טר. מור. טר. איך נשים את זה? שתי פלינט צריך, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש אבנים אני צריך. יש לי חמש אבנים, כמה יש לי אבנים פה? ארבע, עוד אחד אני צריך. אני צריך לעשות דרט. מקווה שאני אצליח לדרט הראשון. כן. קוואצ'טינס, את זה נעשה גם. את זה אנחנו עשינו. הרגנו שתי זה. קיבלנו שתי מטבעות. והנה, פה מתחיל עין. גם פה צריך זה. אז כאילו, ככה או ככה אני צריך להכין את זה. כי בליבוד מילי אני לא יכול לעשות לו. יש לנו ארבע אבנים. זה אנחנו מטבעות. אפשר להשיג גם אבנים אגב. טובת. בשביל זה אני עושה רק בשביל גנרטור. שוגר סיץ. אוקיי, יש לי עוד אבן בדיוק. פוטטו גם יש לי, וואו, יש לי פה מלא דברים. אני רוצה אותם בכלל. טוב, בוא נשים את הדברים האלה, לא פה, כאילו ככה אני פה מקום. נשים אותם פה, שיהיו. בכלל עדיף היה לבנות את צ'סט. יש לנו יותר דברים, אנחנו מתחילים להתקדם. זהו. נשים את זה, את זה, את זה. את זה אנחנו צריכים, ואת זה גם אנחנו צריכים. למשימה הבאה. חמש אבנים. למה עשינו חמש אבנים? בשביל... זה... מה זה שלו? זה עושה את כל הפלינט שלי. ככה וככה. לא, אבנים מבושלות צריך חמש. אוי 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 אוי. יש שם סקווידים? יש שם זומבי, וואי, לא טוב. אחד. נכון צריך דווקא אבנים מבושלות, כן. סטייל. שתיים. טום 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 טום. זה לא עדיין, לא הבנתי מה עושים בזה, וזה בשביל ה... טוב, בואו נעשה את המשימה ההיא. נעשה את המשימה הזאת וזהו. של הזה. ואז נראה אחר כך מה אנחנו יכולים לעשות. צריך לאווה אחר כך. מעניין. מה צריך לאווה? עכשיו, ככה, ככה, ו... יש! שתי משימות, אגב, במקביל. גם פה אני צריך את זה, אתם רואים? אבל זה, אחר כך בוא נעבור לפה. בון מיל, צריכים בון מיל. בוא ניקח. עצם אחת, לא יודע איפה שמתי אותה, אצלי. עצם אחת, ככה, בום, שלוש בון מיל. ואת זה, אחד כזה, דבר, אחד כזה. בום, סיימנו את המשימה. סיימתם את המשימה, עוד שתי קופר. איזה יופי, יש לי עשר. ואנחנו צריכים לבה. לבה, בשביל להכין לבה. או, טוב שיש לי כבר.
Unfire Crucible. קרוסיבל. ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. אני צריך שבע. יש לי ארבע. אחת, חמש יש לי. שש, שבע. אני צריך עוד אחד. או, זה עוד אבנים. עוד זה, עוד זה. אין לי פה כלום, אה? טוב, אני אקח את התולעים. אולי יעזור. אני אקח שלוש. שתיים. שלוש, עוד אחד. עוד שתיים אני אקח. אחת. שתיים. וואי, שיט. לא הספיק לי. בסדר, עכשיו יש. אפשר גם את זה אגב. רוטון פלאש. לזרוק. טוב, לדעתי נראה לי בפרק הזה עשינו מלא, אז תודה שצפיתם, היה איתכם 200 מדי, אל תשכחו לתת לייק, סאב, כמובן אל תשכחו לשתף, ונראה לי בפרק הבא אנחנו כבר מתחילים להתקדם יותר, אנחנו נעשה כבר, איך אומרים לזה, גנרטור, קבלסון, גנרטור קבלסון, וזהו, מקווה שנהנתם, אל תשכחו לתת לייק, סאב, פעמון, וכמובן תשאירו איזה תגובה טובה, לא משנה איזה, אפילו איזה אמוג'י או משהו, מה שאתם רוצים. אז זהו, הייתכם פמילי, ונפגש בפרק הבא, יאללה ביי.